נציב יום לרפואה שלמה לאורה בת נעמי ברכה, שתקום ממיטת חוליה לחיים טובים שלום מהרה. לך ואספת את זקני ישראל ואמרת עליהם, אדוני אלוהי אבותיכם נראה אליי, אלוהי אברהם יצחק ויעקב, לאמור פקוד פקדתי אתכם. רש"י אומר, סימן זה מסור בידה מיעקב ויוסף, שבלשון הזה הם נגאלים. פקוד פקדתי אתכם. זה הלשון, אם הם שומעים אותו, הם יודעים שהם נגאלים. ויען משה ויאמר, והן לא יאמינו לי, ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו, לא נראה אליך אדוני. במדרש, אותה שעה דיבר משה שלא כהוגן. הקדוש ברוך הוא אמר לו, ושמעו לקוליך. והוא אמר, והן לא יאמינו לי. מה כתוב אחריו? ויאמר אדוני אליו, מזה בידיך? ויאמר מטה. כלומר, מזה שבידיך אתה צריך ללקוט, שאתה מוציא שם רע על בניי, והם מאמינים בני מאמינים. ככה אמר השם למשה רבנו, מזה שבידך מהמטה אתה צריך ללקוט. ויעש האותות לעיני העם, ויאמן העם. יכול לא האמינו עד שראו האותות? לא. אלא וישמעו כי פקד אדוני, על השמועה האמינו ולא על ראיית האותות. ובמה האמינו? על סימן הפקידה שאמר להם, שכך היה מסורת בידם מיעקב, כל גואל שיבוא ויאמר לבניי, פקוד פקדתי אתכם, הוא גואל אמת. כיוון שבא משה ואמר, פקוד פקדתי אתכם, מיד ויאמן העם. במה האמינו? כי שמעו הפקודה. פקוד פקדתי אתכם. זה מה ששכנע אותם שהוא הגואל. לא האותות. ויאמן העם בגלל פקוד פקדתי אתכם. אם היינו היום יודעים שסוד הגאולה האחרונה יהיה במי שיגיד פקוד פקדתי אתכם, אני חושב שהיו הרבה שהיו אומרים פקוד פקדתי אתכם. ומה הראיה שמשה הוא הגואל? הרי יכלו גם אז להגיד כמה אנשים פקוד פקדתי אתכם. אלא משה לא היה יכול להגיד פקוד פקדתי אתכם. למה? הוא היה כבד פה או כבד לשון. הוא לא יכול להגיד את האות פה. לא יכול להגיד. להבדיל, כמו הערפים, הם לא יכולים להגיד פה. כן? אז לכן, כשהוא אמר, הוא אמר עם פה. פקוד פקדתי אתכם. אז היה ברור להם שזהו. מאמינים היו ישראל במצרים אמונה בריאה ויציבה בקבלת האבות. מה שנמסר להם האבות, האמינו באמונה שלמה. כך דרכו של כלל ישראל, מאמינים בני מאמינים הם. עכשיו סיפר לי אלחנן שבאחד מבתי הספר החילוניים יש שם ילד שהוא חוזר בתשובה, שומע הרצאות וזה, והחליט לחזור בתשובה, והוא מניח תפילין. ויש שם מורה אחת שהיא דתייה,
בבית ספר החילוני. והוא סיפר לה את זה, כי הוא ראה שהיא דתייה, אז הוא אומר לה בשושו, שהוא מניח תפילין וזה וזה וזה. עכשיו, הודיעו להם שיש טיול. אז כל התלמידים אמרו לו, תביא לטיול את התפילין, כולנו נניח תפילין. זאת אומרת, הם פוחדים במסגרת בית הספר או בבית להניח תפילין, אבל בגלל שהם יודעים שהוא ככה בשושו מניח תפילין, אמרו לו, בטיול, אז נוכל להניח תפילין, תביא את התפילין. זה קוראים לזה החלה, לא הדתה, החלה, לחלן את כולם, שלא ידעו מיהדות. כך דרכו של כלל ישראל, מאמינים, בני מאמינים, ילדים שגודלים בבית של חילונים, יש להם אמונה יותר מההורים שלהם, וצריכים לעשות מצוות בסתר כמו שהיה ברוסיה פעם. אברהם אבינו לאחר 10 דורות שהיו מכעיסים, מנוח ועד אברהם 10 דורות שהיו מכעיסים, התעורר לאמונה. 10 ניסיונות נתנסה ועמד בכולן. והמשיך הלאה את האמונה לבניו עד סוף הדורות. ומעלת האמונה היא ממעלותיה הנפלאות של כלל ישראל. אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף. האמונה של כלל ישראל היא כמו חומה, ואפילו במצרים, לפני שראו אותות ומופתים וקריעת ים סוף ומתן תורה, האמינו מכוח קבלת אבות בלבד. והשם יעיד עליהם, מאמינים בני מאמינים. אנחנו מאמינים בני מאמינים. ולא גרם שעבוד מצרים לערער את אמונתם. ואפילו לאחר השליחות הראשונה של משה לפרעו שגרמה לריבוי קושי השעבוד, שהרי הוא בעצמו אמר למה הרעות על העם הזה, לא הררו אחרי משה, אלא לא שמעו דברם מקוצר רוח ומעבודה קשה. אולם להטיל חס ושלום ספק בשליחותו, על זה לא חשבו כלל. וגם דתן ואבירם בעלי המחלוקת של משה רבנו, אמרו ירא אלוהים וישפוט. אבל לא חלקו על עצם הגאולה שצריכה לבוא. כלל ישראל האמינו בצורה כה נפלאה, כיוון שזו מעלת האמונה. ודווקא בקשיים, ניסיונות והסתר, כוח השם במצבים אלו צריך להאמין. אברהם אבינו היה יחידי באמונתו מול עולם מלא שעמד כנגדו. הפיל את עצמו לכבשן האש עבור האמונה. חומה היא. מי זה חומה? אברהם אבינו. בישראל ירדו לגלות דווקא למצרים, ששם מקור הטומאה והכישוף. דווקא שם לעמוד בניסיון, ושם נוצר הבירור הגדול לדורות, למען תספר באוזני בנך את אשר התעללתי במצרים, וידעתם כי אני אדוני. עם ישראל ירדו למצרים דווקא. הם היו צריכים לרדת למצרים בשביל להזדכך. איך להזדכך אם הם ירדו לממתת שערי תומה? אז מה העניין? איפה זיכוך? אלא הם היו צריכים לרדת לממתת בשביל לעלות את כל ניצוצי הקדושה. לרדת עד למטה, להרים את כל ניצוצי הקדושה, עד שהם הפכו את מצרים כמצולה שאין בה דגים. ולא השאירו ניצוצי קדושה שם. לכן אסו לחזור למצרים, שלא להשאיר עוד פעם ניצוצי קדושה. עיקר מציאות האדם בעולם הזה לקיים מצוות, לעבוד את השם ולעמוד בניסיון. לקבל על עצמו עבודת השם מתוך עמידה בניסיונות. עמידה בניסיונות
מגבירה את השכר של הבן אדם. גם מעלה אותו לנס, להתנוסס, וגם מקבל פי מאה על כל צער וצער. וצריך לגבש בעצמו מעלה זו של אני חומה. לא להיות בגדר דלת סובבת לכל נקישה ומשב רוח. האמונה צריכה להיות איתנה כסלע ושום כוח לא יזיז אותה. לא שייך לוותר באמונה. כל ויתור יוצר מציאות חדשה של אמונה, אחרת ממציאות האמונה הצרופה שהיא ללא ויתור. זקני ישראל במצרים מאמינים. היו מאמינים. אולם פחדו להיכנס אל פרעו. חשבו שיספיק. אם משה ואהרון ייכנסו לבד, והם לא יסכנו את עצמם להיכנס לארמון של פרעו בלי רשות. אז כתוב שהם נשמטו. בהתחלה הלכו. לך ואספת את זקני ישראל. ואז הם הלכו איתו. כשהגיעו לשער, אין אף אחד. כולם נשמטו. ובגלל חוסר מסירות נפש זו, גרמו לעצמם הפסד בל ישוער. המדרש אומר, על שנשמטו מהשליחות, אמר להם הקדוש ברוך הוא, כך עשיתם, חייכם שאני פורע לכם. אמתי? בשעה שעלה משה ואהרון המזקנים להר סיני לקבל את התורה, החזירן הקדוש ברוך הוא, שנאמר, ואלה זקנים, אמור שבו לנו בזה. אתם לא עולים. אין לנו מושג מגודל ההפסד שבעיכוב לעלות בהר, וכל זה נבע מאי שלמות באמונה שלא מסרו נפשם כל הצורך. ובהרוגי לוד, בתענית יות ח' שמסרו נפשם עבור כלל ישראל, איתה בחכמים זכרונם לברכה שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, כי זהו שכר מסירות נפש עבור האמונה. שני אחים שמסרו את נפשם והאשימו את עצמם בדבר שלא קשור אליהם בשביל שלא יעשו שפטים בישראל. וזהו שכר מסירות נפש עבור האמונה. כן המציאות, עד כמה שמתקרבים לבורא, במידה זו נשארים קרובים לו לנצח. דבר זה צריך לעורר את כולנו להתחזק באמונתו של הקדוש ברוך הוא. טוב, אנחנו כבר חיים אחרי יציאת מצרים, אחרי מתן תורה, ואנחנו כבר יכולים להתבסס על אמונה חושית, מלבד קבלת האבות. בני ישראל שהיו במצרים, הם סמכו רק על קבלת האבות, והאמינו בקבלת האבות, שכשיבוא גואל ויגיד פקוד פקדתי אתכם, הוא הגואל. הם עוד לא ראו אותות ומופתים, הם לא ראו כלום. אנחנו אחרי זה כבר יודעים מכל האותות והמופתים והכל. ואנחנו יודעים שאבותינו במצרים היו בגלות תחת שעבוד נורא וניסיון הפיתוי של חוכמת מצרים ותומת הכישוב, ולא זזו מאמונתם. וכך אנחנו בדור עקבתא דמשיחא, שהמלכות נהפכה למינות, הכל זה מסביבנו כפירה. העולם כולו באור החיה והשקפתו הוא ההפך מהאמונה. אנחנו צריכים להתחזק לעמוד בניסיון הנורא הזה כמו אבותינו במצרים. לא לרמות את עצמנו שאנחנו חיים על פי האמונה. כי הרמאות הזאת שאתה חושב שאתה חי על פי האמונה זה חוצפה יסגה. זה חוצפה יסגה. רחוקים מאמונה והם מתחצפים לחשוב שיש בנו אמונה. כמה אנשים סומכים על השם, אשליך על השם יהבך והוא יחלק אליך. כמה אנשים מאמינים באמת?
אז למה הם אוכלים נבלות וטרפות? כל אחד צריך להתחזק כחומה. באדרבה, מרוב גודל החשיכה, יכולים לגדול באמונה, כיוון שאנחנו רואים שכל דברי חכמים בסוף סוטה מתקיימים. כל מה שאמרו לנו חכמים שיהיה בעקבתא דמשיחא, כבר דיברנו מזה בלי סוף, הכל מתקיים לעינינו. רואים את המעמד המיוחד של ארץ ישראל, למרות מעלותיה הטבעיות, לא יכלו להתיישב בגויים במשך אלפי שנים. ודווקא יהודים יכולים להאחז בה. ארץ ישראל פורחת, חקלאות בשיא, יסוסום, מדבר וצייה, בתגל ערבה, דברים מדהימים. היינו בגבול מצרים, וראינו שמה מגדלים בחול ים, פרדסים. איך אפשר? חול ים? אפשר לגדל פרדסים, קלמנטינות, תפוזים, פירות, בחול ים, פלא פלאות. איך זה יכול להיות? אז למרות המעלות הטבעיות לא יכלו להתיישב בה גויים במשך אלפי שנים, ודווקא יהודים נאחזים בה. ובכלל נס קיום האומה במשך אלפי שנים, בשעה שאומות גדולות וחזקות נאבדו מן העולם, ואנחנו קיימים. מאז מתן תורה כבר עברו למעלה מ-3,300 שנה. ובזוהר הקדוש כתוב שבמאה השנים האחרונות לפני בוא המשיח התגלו הרבה חוכמות בעולם. ורואים אנחנו בחוש את ההתפתחות של החוכמות בצורה בלתי טבעית. שהרי השכל האנושי יורד מדור לדור, בין בחוכמת התורה ובין בחוכמת העמים. ובדורנו אין חכמי תורה כמו הגאון מווילנה ורבי עקיבא איגר, וכן להבדיל לא קיימים גם חכמי אומות העולם ברמות שהיו בדורות קודמים. אולם כפי שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, כך הוא שמתגלים חוכמות חדשות והמצאות נפלאות, זה רק בהשגחת הבורא יתברך, ובוודאי שיש לזה טעם לצורך תכלית הבריאה, ואפשר חס ושלום להיכשל ולטעות כשרואים היום את הישגי החוכמה. הכל זה מכוון לגאולה. אם יתגלה מלך המשיח, שולחים בקבוצות, כולם יודעים ברגע. אם זה לא היה כך, ברדיו בטח לא היו מודיעים, בטלוויזיה ודאי שלא. אז איך היו יודעים? בלתי תלויים, יש רשת פתוחה. כולם יודעים. אבל אפשר חס ושלום לטעות ולהיכשל כשרואים היום את הישגי החוכמה, כי כך דרכם של הרשעים, שבמעט מקום לטעות, מספיק להם הדבר לכפור ולעצום עיניים מהמציאות האמיתית. ומשמיים אין מעקבים, כי מי שרוצה לטעות יבוא ויטעה. וזהו ניסיון החיים בעולם הזה, וצריך כל אחד להתחזק ולהתגבר, ולראות בחוש איך מתקיימים כל דברי חכמים, זיכרונם וברכה, על דור עקבתא דמשיחא, ולהכיר את המציאות האמיתית, ולקבל על עצמו בקבלה אמיתית, את עול התורה ועול מלכות שמיים. כל מטרת חיינו זה רק לקיים מצוות, לעבוד את השם באדיקות ולעמוד בניסיונות. ועוד מעט, עוד קצת, נחזיק מעמד ונתקדם.
אף על פי שיתמהמה, אחכה לו, הוא יגיע. רבי חנניה, ברגע שהוא אומר, עושה גוז ועושה כל ישראל, שגיעו את רסות. שנה אמור אדנו, אבס למען סדגר, דלתורו וידינו.